טוב מאוד לכם, כיף שאתם איתנו בתוכנית שמתמקדת בכל מה שטוב, ואין דבר טוב יותר מהחיילים הנפלאים שלנו, צהל, אך, תראו איזו עבודה מעולה הם עושים, שימו לב. צהל חשף מנהרת ענק שחפר חמאס על גבול הרצועה, כל הכבוד לכם, אין על צהל שלנו. אנחנו יודעים שאולי יש עוד מנהרות, אבל הם בטוח כאילו, רק שנייה, רגע, עכשיו שאני חושב על זה, בדיוק השבוע הילדים חזרו לגנים, וכשהילד שלי חזר מהגן, אני הפכתי לו את הנעל, נשפך לכיור טון החול, אני נותן עוד מכה דיונה ממש תלולית, אני מנער, נשפך את הסייעת עם הטויוטה קורולה. יש מצב שהם חופרים בגן מנהרת מילוט מאחורי הפוסטר הזה של יובל המבולבל, זה חומות של תקווה הדבר הזה. אנחנו עובדים והם חופרים לעזה, זה מלחיץ, במיוחד את החמאס. נראה אותם מתמודדים עם 30 ילדי גן חרצית בזמן ארוחת הצהריים. שימו לב לזה! אוקיי, ועדת האימותים בארצות הברית החליטה שבאימות הבא בין המתמודדים לנשיאות, המיקרופון יחבא בדיוק, יש לומר, אחרי 2 דקות לכל מועמד. אחרי שבפעם הקודמת המועמדים לא עמדו בזמנים, והיה שם עניינים, הפריעו אחד לשני, אמרו, יאללה, נעשה את הדבר הזה. אז בין הפעולות הנוספות שינקטו, גננת שתושיב אותם בפינה, מי שיפריע כמובן, שופט קו שיכריע כל פעם בשאלה מי התחיל, ומי שבכל זאת יפריע יצטרך לכתוב על הלוח 100 פעמים יותר לא אפריע לביידן בזמן שהוא מדבר. נשיא ארצות הברית בתגובה. אך, אני רוצה את זה באוטו, חבר'ה, זה להיט הדבר הזה, איי! מומחה אמריקאי טוען שצחצוח שיניים יכול להקטין את הסיכוי להידבק בקורונה. קריוס ווקטוס בתגובה, פייק ניוז. והנה חדשות טובות מאוד, שימו לב, שמורות הטבע נפתחות בחזרה למטיילים עם חידוש, שבילים מיוחדים להליכה יחפה. כן, אחרי חודשים של מסכות, סוף סוף אפשר לצאת לטבע, לשאוף אוויר, לנשום, ולהריח את ההוא שהולך לפניך. תענוג. תודה לכם, וגם רבה, רשות הטבע והגנים. אבל למה לעצור שם? בואו אנחנו נעוף על זה, נעשה צלילות בירקון, ליל רמסים בסקש במעלה הקרבים, ושחייה לילית עם תנינים מורבים בחמת גדר. שימו לב לידיעה האופטימית הזאת. וואו, בחודש הבא יחל ניסוי קליני ראשון, ישראלי, לקורונה. אלו הם המתנדבים הראשונים לחיסון. אשריכם, כל הכבוד. חברים, בהצלחה רבה ושפוע לאומץ. בכל זאת, אמיץ, כי יכול להיות שאחרי חודש תיראו ככה. ואחרי חצי שנה, אני מקווה שלא תיראו ככה, אין לדעת. אוקיי, זה הקוב בחמוסטה, לא? אבל יש לנו גם את זה, אולי תיראו ככה. בואו נראה אם תיראו ככה. או, זה, הקוב בחמוסטה הוא, כן, יופי. אני מקווה שלא תיראו באף אחד מהצורות, תצורות הללו. תודה רבה, תודה, וזה בהחלט אופטימי, בהצלחה בניסוי. שימו לב, סוף סוף אפשר יהיה לדעת באופן רשמי מי זקן ומי לא. מחקר חדש מונה את סימני הידיים שרק אנשים מבוגרים יזהו. שימו לב. מה זה? יש את זה? ויש גם את זה. איפה הילדים שצופים בנו שידעו מה זה, חבר'ה? מה עשיתי כרגע, אתם יודעים? כן? זה אגב, זה אם אתה עושה למישהו את זה היום באוטו, הוא חושב שאתה רוצה להוציא דלגית ולקפוץ איתו. אוקיי, לא כמו כל הצעירים האלה שחושבים שלוחצים ידיים עם המרפק וכל הדברים האלה, כן, שרק השתעלת לתוכו, זה חדש, זה הדור של עכשיו. שימו לב לסבתות האלה, אפרופו דורות, 150 סבתות התגייסו לסרוג כובעים וצעיפים לחיילים, איזה מקסימות הם. זה, כמה כובעים זה? זה 150 סבתות צריך בשביל כל הדבר הזה, בשביל כל הכובעים, מאיפה הם הביאו את כל הצמר הזה? זה גם צריך צמר שחור כהה. זה חיילים בשמירה. אני יכול להגיד לכם, בתור כבשה שחורה, גאה, לפחות פה בערוץ, שזה יכול אולי להקל... נו, מי כותב את הדברים האלה? מספיק כבר כל הזמן? די! תכניסו לי את טראמפ! אולי נכניס אותו. איפה הוא? טראמפ! הנה הוא בא. אוקיי, עזבו, לא משנה, אל תכנה אחרי זה, נדבר... אני רוצה לדבר עם הסבתות. מה עם הסבתות? איפה הסבתות האלה שעשו לנו את היום? אני רוצה לדבר עם אחת מהם. שלום לשולה דהן! איזה כיף שאתם פה, מה העניינים? שולה דהן ולימור כהן, מנכ"לית מתנס דרות, נכון? מהחברה למתנסים, יש לומר. מה שלומכן, חמודות? תודה רבה. סבתא שולה, סבתא הסורגת. את שומעת אותי? כן, בכיף. כמה כובעים מסרקת עד עכשיו? עד עכשיו סרקתי 4 כובעים לפגים.
לפגים. יש לי פוץ. לפגים, כן, שרק נולדו. זה חיילים לעתיד, אנחנו מדברים על דור העתיד. וגם לחיילים אני סורגת. הנה, זה הצעיף שאני סורגת לחייל. מדהים, איזה יוזמה מבורכת. אני אסיים אותו ואני אסרוג עוד. מאיפה? כמה שאפשר. כל הכבוד, סבתא שולה, כמה צבר צריך בשביל לסרוג לפלוגה שלמה של גבעתי? כמה צמר? כמה כבשים? בכמה כבשים? כמה צמר? כמה שיביאו לי, אני אשרוף. כל החורף לפניי. כל הכבוד, יפה מאוד. בעקרון הנמצאת, הכל בסדר. ברוך השם שיש זמן. מי בא עם היוזמה הזאת? מאיפה הגיעה לנו היוזמה המבורכת הזו? אני אספר לך קצת על היוזמה הזאת. לימור, בבקשה. כן, אני אספר לך. זו יוזמה של מתנ"ס שדרות ועיריית שדרות. בגדול, הייתה אצלנו כאן מנהלת המחוז וסיפרה לי שחברה שלה, הבת שלה הייתה פגית, והיה מחקר שהתפרסם שאם מניחים תמנון באינקובטור של פגים, אז גילו שהפגים שרדו טוב יותר והחלימו. ומשם עלה לנו הרעיון לעשות מיזם שנקרא סבתא סורגת, גם בגלל תקופת הקורונה וגם בכלל, העניין הזה של הנתינה משמעותית שהסבתות עושות למען מישהו אחר. מדהים, בכמה סבתות, בכמה סבתות מדובר? התחלנו, זה פשוט תפס תאוצה מטורפת. התחלנו עם 30, עברנו תוך יומיים ל-150, ועכשיו כבר יש לנו כמעט 300 סבתות שסורגות. חלק מהן סורגות לחיילים, שאנחנו ניתן כאן באוגדת עזה, וזה גם ככה סדרות, אתה יודע, במקום אסטרטגי. נכון, אז זאת הזמן ההזדמנות שלנו לומר להם תודה. מתקרר, בהחלט, אנחנו קודם כל אומרים תודה לסבתות, שפו על היוזמה. מדהים, אני, אגב, גם אני התחלתי לסרוג פה כמה דברים, וגם לי יש כובע לפג קטן, זה החייל עוד יהיה. ואשתי, סליחה שלקחתי לך את הצמר, כי ידעתי שיש לנו אייטם על סריגה. כן, אז איפה כולן מפוזרות בכל מיני מתנסים הסבתות? כאילו שומרים על הכללי לא שמעתי אותך טוב, גיל, סליחה. אני נכנס לי צמר לאוזן. הסבתות, הן מפוזרות בכל המתנסים בסדרות? או שבערים נוספות? לא, הסבתות גרות בסדרות, ומי שיכלה להגיע לקבל ערכה, הכנו ערכות מוכנות של מסרגות עם צמר, מי שיכלה להגיע אז הגיע לכאן ולקחה. צילמנו סרטון הדרכה של איך סורגים תמנונים לפגים, ואיך סורגים צעיף וכובעים לחיילים. ומי שלא מדהים. יכלה להגיע, אז אנחנו הגענו עד אליה הביתה, עם הערכה, הקשנו בדלת, אמרנו שלום ונתנו הערכה. שלחנו לה את התמנון, זה יותר לחבר'ה שבצוללות הם צריכים את הסגנון הזה. וואו, תשמעו, ריגשתם, כל הכבוד שאתם עושים מעשה טוב כזה עבור חיילינו היקרים, ושאתם חושבים על האחר בכלל, זה מרגש, ואנחנו מאחלים לכם הצלחה, סריגה נעימה, סבתא שולה. תודה רבה. נשיקות וכן. נשמה, אנחנו אוהבים אותך ואת כל הסבתות באשר הן. גם אני אוהבת אותך. רק שתהיי לנו בריאה. להתראות, תודה לימור, תודה למתנס. תודה, אך, הייתם מצמר שיער. אוקיי, היום יש לנו הרבה הפתעות כאן בתוכנית. כן, כדאי לכם להישאר איתנו? האורחת הראשונה שלי מיד נכנסת לאולפן. אוקיי, וואו, אני צריך הרבה שעות ביממה כדי לתאר את כל הטייטלים של האורחת שנמצאת פה כבר, סופרת, עיתונאית, הייתה דוברת ישע, יש לי אפילו ספרים שלך בבית על פרשת השבוע לילדיי, שדרנית, והכל את עושה ביד אחת. ותשאל עכשיו איך יש לי זמן? איך יש לך זמן עם 4 ילדים ועוד 5, זה 9 יחדיו. אני לא שותפת כלים. פשוט נערמים, אתה מוזמן. מי, אז מי בכל זאת מטפל בכלים? זה כשמגיע למצב של מצוקה ותופסים את הילד אוכל עם הידיים או עם הקף של החול, אז אני הולכת לשטוף כלים. אני עם כל הכדורים שמחזיקה באוויר, כדור אחד נופל לרצפה והוא כנראה יהיה הכיור שלי. אוקיי. אמילי אמרוסי, תגידי, אני חייב לשאול אותך. כל הדברים האלה שאת עושה, באמת גם סופרת, גם משדרת, גם... מה הדבר שהכי מרגש אותך, שהכי עושה לך? מה זה הכי אמילי מבחינתך? אני מרגישה לפעמים קצת כמו הפיל שיש במשל העברים שכל אחד ממשש חלק אחר שלו. כי יש אנשים שחושבים שאמילי זה מהרדיו, יש לי תוכנית ברשת ב'. נכון. אמילי המתנחלת שהמון שנים ייצגה באהבה ובכבוד את המתנחלים. כדוברת מועצת ישע, כמו שהזכרתי. נכון. אמילי עם הטור בעיתון, עם כתבות שאני עושה, זה באמת המון המון צדדים, אבל
בסוף יש רק דבר אחד שנוגע בנצח, וזה סדרת הספרים שלי לילדים, הפרשה. שאני הפרשה. ממש גאה שנמצא בהמון המון בתים, נכון, דתיים גם וחילונים. גם בביתי, השבוע עברנו על בראשית, כמובן, איך עכשיו כבר בנוח. אגב, הייתי מדבר איתך רק על פרשת השבוע. זה הרבה יותר, יש לך גם ידע אדיר על איזה פרשה את הכי אוהבת, אגב? ככה סתם. לא, קשה לבחור, זה כמו לשאול איזה ילד. אבל בסך הכל אני מרגישה שזה קצת ילדתי פה משהו לעולם, שאני נוגעת בנצח, כי עם העיתון עוטפים דגים, כמו שהיום נוהגת הקלישה לומר, והמילים ברדיו עפות ונעלמות ואין להם זכר, והדבר הזה נשאר ונתפס, וכיף לי מאוד. וחוץ מכל הדברים האלה, את גם עושה הרבה בשביל הקהילה. איזו קהילה? קהילה. המודיעין. קהילת המודיעין. איזו קהילה? מה, המצאתי את זה עכשיו? אתה המצאת עכשיו? לא, מה פתאום? כתוב לך בתחקיר של קהילת המודיעין. אני לא המצאתי, יש לנו הפתעה. אני המופע הכי גדול בעולם, אני קשורה. תקשיבי, אני מכיר את הפרעות הקשב, כי אנחנו שנינו מזל טלה. כן. נכון? אבל תכף אנחנו נשמע גם על דברים טובים שאתה עושה. אני בסדר, את לא חייבת לך לספר, אנחנו תכף נשמע בעצמנו. אבל רציתי לשאול אותך, בתור ימנית גאה, אם מותר, נכון? כן. נכון? את ברדיו מגישה תוכנית עם פרופסור יובל בשן. כן. איך מסתדרים? אז משכו אותנו לרדיו לפני כמה שנים, אמרו לנו, את ימני דתייה, אתה פרופסור חילוני שמאלני, שבו, תתקוטטו. 5 שניות אחר כך הבנו שאנחנו לא צריכים להתקוטט על כלום, יש הרבה יותר דברים שאנחנו מסכימים עליהם, מאשר דברים שאנחנו חולקים עליהם. יש לנו את אותם בספרות ובמוזיקה, ואת אותם דברים בחברה הישראלית, סוגיות בחברה הישראלית שמעסיקות את שנינו, ואנחנו מנסים לטפל בהם בכבוד, אז בתוכנית הזאת יש משהו, אם אנחנו מחפשים את הלילה טוב מאוד ואת הדברים הטובים. בדיוק, את זה חיפשתי, את זה יש חיפשתי. יש משהו, אני חושבת ביכולת שלנו, אתם מוזמנים אגב כולכם, שעתיים בשבוע, בימי שישי בבוקר, בין 8-10 בבוקר, בכאן רשת ב' ובכאן 11, יש משהו ביכולת שלנו... שכחתי כבר את השאלה עכשיו. באמת, להאזין, יש לי קשב יותר טוב משלך, להאזין אחד לשני, ואני באמת אומרת, באמת מסוקרנת לשמוע את נקודת המבט שלו. באופן מכבד ואמיתי, אני רוצה לדעת מה עובר לו בראש לאיש השמאל החילוני הזה, כשיש איזושהי סוגיה שמעסיקה את השיח. הוא באמת מתעניין לשמוע מה יש לי להגיד, ולכן אני חושבת שזה מין שיחת סלון קצת יותר מכובדת מאשר המכות שאנחנו רואים במליאה. נכון, אני יודע שכשנפגשתם זה באמת היה עניין, מה יצא, איך יצא, ופתאום מגלים שני אנשים, כן, אפשר, חברנו בבית, גם שמאל וימין, כן ביבי, לא ביבי, קורונה, לא קורונה, אפשר למצוא שפה משותפת. חברים מאוד טובים מעבר לזה, ואתה יודע, אני נחשפת למשפחה שלו, הוא נחשף למשפחה שלי, להיחשף לו עולמות אחרים זה תמיד יותר מעשיר ומעניין מאשר סתם להיות פלקט. ואפשר לעשות שיחה נעימה גם, נכון? זה לא חייב להיות ויכוח מחלוקת. אנחנו יודעים שמחלוקת אותי להיות חלק ממוות. אנחנו מחפשים את הקשר, את הדיבור, את השיח. כן, הרב סאס עובר. לא ידעתי לשפחה את הצד הזה. מילה על פרשת נוח? לא. אל תזכיר אותי בדברי התורה. לא עד כדי כך. מה ההבדל בין נוח לנגיד אברהם ומשה? זה מאוד יפה. זה נורא יפה. אצלנו זה בא בגיל 4, השאלה הזאת. אצלנו זה העשור הרביעי לחייך פלוס. אוקיי, אבל אז טוב, אז נשאיר את זה לפעם אחרת, כן. למה יש פה גלגל ענק מאחורה? תסביר לי. הלא אנחנו יושבים בירושלים, עיר שאין בה גלגלי ענק בכלל. נכון, תראי, כל העולם הזה, זה עולם דמיוני טוב מאוד. אוקיי? זה עולם טוב. אז אנחנו רואים פה גם את הכותל באופק, גם את תל אביב, זה הכל מקשה אחת. אנחנו עושים לקבץ את הגלויות, ולהראות שאפשר להתאחד גם יחד. לא? כן, העולם הטוב מאוד זה הבניינים שאנשים תקועים בהם, כן, בסדר. לא, רואים פה גם התנחלות באופק. כן, כן. איפשהו הייתה לנו איזושהי התנחלות. אני רוצה לשמוע... אני תמיד בעד לעשות את מה שעשינו ב-67, תמיד בעד. אפרופו 67 וכמה שנים קודם, היה לכם, כשגדלת, זה כאילו חלומו של כל ילד, גיליתם מערה סודית מתחת לבית. כן, ההורים שלי חזרו בתשובה בעקבות גילוי של מערת קבורה מימי בית שני מתחת לבית, ובה קבורים, יש ממש שלדים. מדהים. של, סתם, לא שלדים, יש גלוסקמאות, ארונות קבורה של כהן מבית המקדש השני, ומלך מאחרון מלכי בית חשמונאי. ואיך זה משפיע עליך כילדה, שאת זה, מה זה עושה? תמיד ששאלו אם יש לי שלדים בארון, הייתה לי תשובה, כן. יפה מאוד, יפה. אז עכשיו על הדברים הטובים שאת עושה, אוקיי? נמצא איתנו על הקו אישיות סודית מאוד, שנראה אם תזהי את קולה. לילה טוב מאוד. לילה טוב. האם את מזהה את הקול? זה מישהו שאני מכירה, אני לא מצליחה להגיד מי זה. נכון, אז מה שלומך הערב הזה? מצוין, כמו תמיד. רגע, אני מכירה אותך אישית, נכון? ודאי. אז תיתן רמז עליך, משהו? לא יודע, אמרו לתת, לא אמרו לתת רמזים. לא, עוד לא זית. השם שלו מתחיל באלף, סטופ.
אבישי עברי. יפה מאוד, אבישי עברי. וואו, זהו האיש מאחורי הכל, מה שלומך? יפה, זה היה יפה מאוד, זריז. תקשיב, אתה החזקת הכי הרבה מעמד כאן מבין כל המסתתרים. איך אתה מרגיש בימים אלה? עשיתי את כל הכי מסתורי שלי. אני מרגיש מצוין, מרגיש מצוין, תודה רבה. ברכות על התוכנית חדשה. תודה, תודה רבה, תודה. אמילי די בשוק פה, אז ספר לנו ככה על משהו טוב מאוד שאמילי עושה ככה בחייה, ואסור לנו לספר. מה? מה, מה, מה? מה? מה זאת אומרת? אין שום דבר סודי. כל הדברים הטובים שאמילי עושה, כן? הם ידועים לה, הם כתובים בטור שלה. היא כותבת את זה בטור בעיתון, זה לא סודי. אבל בחברות האישית ביניכם. משכת את אבישי לי פה כדי שאני אוכל לקדם סוף סוף את הטור שלי. תודה לך, אבישי, תודה. אבישי, זה מעשה טוב שלך. אבל ספר לנו, בחברות שלכם ביניכם, איפה מסתתרים הצדדים הטובים של אמילי? החינוך, ההסבר פנים לאחר, הערבות ההדדית. כאמור, לא תוציא את זה מבין. כאמור, הצדדים הטובים. כן. לא, לא נכון, מה, אמילי? עד שאפשר לפרגן. אל תתערבי. הצדדים הטובים של אמילי, הם באמת, הם לא סודיים. באמת, כי אמילי בחורה מאוד, מאוד אהובה. זה אחד המאפיינים שלה. כולם אוהבים אותה, כולם מרגישים שהם חברים שלה, כולם מרגישים... אל תעשי, אל תעשי פרצופים. את בן אדם מאיר, אל תפריעי. לא, לא, אני חושבת שאני קצת יותר רואה לכוס ברע, זה או שאתה ממש אוהב או שאתה ממש לא. אני רואה אותך, את מצולמת. באופן אישי, תשמע, הדברים שהם אישיים, הם יישארו אישיים, גם בתוכנית החדשה שלך, אבל לי ולאמילי יש... שנינו עברנו גירושים, ושנינו הקמנו קשר מחודש, ועברנו את פרק ב'. אז אני יודע שזה בדיוק העניין, שאמילי מנסה קודם כל לשדך בין אנשים, שכחת את זה, את מעלה תמונות שאנשים יכולים להכיר בזכותך, ואת עובדת גם על הקשרים הזוגיים של אנשים, שהם חלילה בדרך, את מנסה לשמור על... כן, לא, רק עכשיו אני מבינה כאילו את התוכנית שלך. יופי, יופי. התחקירנים פה יפוטרו. להספיד את אמילי, כאילו זה הקונספט של התוכנית עכשיו? לא, אנחנו לא מספידים את אמילי, אבל אתה תספרי לנו... לא, זה דווקא משהו שאני הצלחתי להימנע ממנו, אגב. זה אחד התתמינים שאני הצלחתי להימנע ממנו, של לשדך אנשים, למרות שאני משדך את עצמי שוב ושוב, אני לא מערב אנשים אחרים בתחביב הזה. זה דווקא... אוקיי, אוקיי. טוב, אנחנו זמננו, הזמן שלנו קצר, ואני רואה שתפסנו אותך בדרך למספרה, אז אנחנו, אני יודע לך, אבישי היקר, תודה. הם בדיוק סגורים. תודה על האירוע הלא ברור הזה. דיברתי להסתפר, והם היו סגורות. כבר כמה חודשים, כן. תודה, אבישי, תודה רבה. בשמחה, אמילי. אנחנו... נפגש בהספד הבא. בהספד הבא. אז זה הדברים הטובים האלה. אז הדברים הטובים האלה. כן. הדברים טובים, לא, רק עכשיו אני מבינה כאילו שזה הסיפור של התוכנית, שיש פה איזה קו מקשר. בוודאי, בוודאי. אבל אני אגיד לך משהו, אני רוצה... בכוח, איפה אני טובה. אני יודע שאת טובה, ואני יודע שאפשר לפנות לעמוד הפייסבוק של אמילי ולראות שם עוזרת לאנשים לחפש את הצד השני שלהם, את המכסה והסיר לחבר ביניהם. ועשינו לך הפתעה קטנה, תראי את זה. חשבנו, מה תהי אם לא היית סופרת או עיתונאית או פעילה? בבקשה. שחקנית, חלום כמוס. יש בזה משהו. נכון. ואני, יש לי שורה אחת ליד יובל סמו בעונה השלישית של איזו סדרת נוער שהצטלמתי אליה. שראו עוד לא. שורה, עוד לא שודר. צולם ועוד לא שודר. אז תצפו לכוכבת, תצפו לכוכבת. אני הולכת לשרוף את המסכים. אז זה הזמן באמת, אפרופו מסכים, לשרוף אותם בפרסומות. מיד נשוב אליכם, תהיו איתנו עם הרבה הפתעות. בבקשה. יאו, לילה טוב מאוד, חזרנו, והנה, שימו לב מי נמצאת איתנו כאן, האמא של המדינה, המורה וחובבת הרכב, שירי קניגסברג. אהלן, ערב טוב. לוי. לוי, נכון. אבל את הקניגסברג אנחנו אוהבים יותר. ואמרת את זה יפה, זה נדיר, גיל. כן, נכון? בקושי, כן, כולם צריכה להיש. אני חזק בשוונה. איזה כיף שאתה... חשבתי שתמיד את באה עם אוטו. אני, האמת שהאוטו זה האולפן שלי, אוטו ומשקפי שמש.
אתה רואה, הנה, באתי עכשיו נטורל. מי לא מכיר את הסרטונים שלך? אפילו שרון סטון, אפילו אלן דה ג'נרס, נכון? כולם? ויקטוריה בקאם. הסרטון הראשון היה ויראלי בצורה שהיא יוצאת דופן. אבל את בכלל מורה, כאילו, איך פתאום הולכים לאוטו ומספרים כל מה שיש לנו על הלב ככה? אני מורה, זה נכון. לחינוך מיוחד. לחינוך מיוחד. אני רוצה להגיד לך ששנים, באמת, מהשנייה הראשונה שנכנסתי לכיתה, כבר 17 שנים שאני מורה, ההומור זה לא משהו שאני משאירה בחוץ. זה אולי ישמע מוזר, התלמידים שלי כבר רגילים, אבל הוראה והומור זה יכול להיות. עכשיו, האמת, עם הסרטון הזה, לא תכננתי, לא שיערתי שהוא יגיע למה שהוא הגיע. פשוט ביום השני ללמידה מרחוק, נכנסתי לאוטו, בלי לכתוב כלום, ופרקתי. הכל זה בלי טקסט? שום, קודם כל, אני אף פעם לא כותבת טקסטים, ופשוט פרקתי את מה שהיה על הלב, ולא תיארתי לעצמי שמה שיש לי על הלב זה עולמי. כאילו זה... אז רגע, בוא נראה שנייה סרטון אחד, איך זה ככה רץ. אנחנו אנשים, בגלל שכל החנויות סגורות, ואין לנו מקום לפרוק את הזעם ואת כל האגרסיות וכל מה שצריך לפרוק בשופינג. אנחנו, מה זה קונות שטויות? תקשיבו, אני קניתי עכשיו, הרי מה פתוח? או הסטוקים או החנויות לחומרי בניין. אני כל יומיים הולכת וקונה שטויות. זה המנקה הסלוט, אולי השביעי שקניתי השבוע. קניתי פח לשירותים, אני כבר אין לי עוד שירותים שאני צריכה פח, אבל מה אני אעשה? קניתי נייר שיוף. לא יודעת מה אני הולכת לשייף. שיהיה בבית, שיהיה. תראו, קניתי פה מאחוריי פח. לא צריכה, אבל הוא היה במבצע. אני אתמול נכנסתי לסטוק, קניתי מיטה של חתול. מה זה מיטה מתוקה מפרווה? ואני אלרגית לחתולים, אין לנו בכלל חתול. זיו אומר לי, שירי, מה קנית את זה? אמרתי לו, זיו, זה היה במבצע. בקיצור, מה אני אומרת פה? תפתחו לנו איזה חנות אחת. או שתיים. זה לא, תקשיבי, זה שעות את יכולה לדבר על הדברים האלה. האמת שכן. מה, עכשיו, בבית ספר, איך התלמידים מתייחסים לזה? מה, סלפי כולם? כי את כוכבת, מה? אז זהו, אחרי החופש שהיה, שבאמת ככה התארחתי בהמון תוכניות, אז כן, הגיעו לעשות סלפי. אבל התלמידים האישיים שלי, זה לא נראה להם מוזר. גיל, אצלי ילד שמאחר לכיתה, וזה שנים, אני לא כועסת, הוא מקבל חמשיר במקום שיוצא לי בשליפה. אז עדיף לאחר. הוא לא מאחר בחיים, לא, זה חמשיר, עם חרוזים, חמשיר אישי, הכל אני מאלתרת, אז הם רגילים. אוקיי, וספרי לי על הדברים הטובים שאת עושה עם הכיתה שלך. וואו, יש המון. קודם כל, אני מובילה נושא של חרמות, נושא שמאוד מאוד רגיש לליבי. יש לי קבוצה בפייסבוק שנקראת ים של חברים, והתלמידים שלי הם חלק בלתי נפרד מהדבר הזה. האמת שעכשיו אנחנו היחידים שמגיעים לבית הספר, לצערי הרב, בגלל כל המצב, אנחנו מחכים שיחזרו, כשהרעיון הוא להעביר סדנאות בכיתות אחרות. ובאמת כל הזמן להעלות המודעות. והתלמידים שלי מאוד מאוד מבינים את החשיבות של הדבר הזה, והם יהיו שגרירים. וההומור עוזר שם? מאוד, מאוד. אצלי בכיתה אין מקרי חרמות, באמת, כי אני, זה תמיד בראש מעייניי, מבחינתי לא ללמד חשבון, אבל לעבוד על הדברים הללו. זה, הם ייצאו ילדים הרבה יותר טובים בעיניי. אנשים יותר טובים. מה הקטע? אני יודע שאת מאלתרת את כל הקטעים, כמו שאמרת, מה הקטע שסתם עכשיו תלתרי לנו איזה קטע, כאילו, שנייה, משהו, מה היה? מה קרה? תראה איזה קטע. הנה, אתה אפילו יכול, אמילי הייתה לידי. אמילי, עדה. כשהתאפרנו, אז המאפרת ככה, דיברנו על קניות ועל, אתה יודע, על המקסטוק, וששום דבר לא פתוח, איפה נפרוק? אז היא אמרה, תקשיבו, אני עושה משהו, אני נכנסת לאתרי קניות, אני ממלאת את הסלים, אבל אני לא משלמת. כאילו, זה הסיפוק עדיין קורה. אמרתי לה, עצרי, מוציאה את הפלאפון בנו, ומחר יהיה על זה סרטון. מחר יהיה על זה סרטון. עגלה מלאה של חזון איש מחדש, עגלה מלאה בלי לשלם. בדיוק. רעיון טוב, רעיון טוב, כל הכבוד. האמת שכל הסיטואציות שקורות, אני לפעמים פוגשת אנשים, מדברת, שנייה, עצרו, כותבת איזה נקודה, וזה הופך לסרטון. באמצע שיעור. חבר'ה, עצרו שנייה, יש מבחן, עצרו, אני מציימת קטע, מצטערת. בדיוק, בדיוק. וואו, אני חייב לסיים פה, אז אני מודה לשתיכן נשים חזקות ומאירות שהייתם פה. תודה רבה לשירי קניגסברג לוי. הצלחה בתוכנית. תודה לאמילי אמורוסי, וכדאי לכם להיכנס גם לדף של אמילי, שם היא מסבירה איך אפשר לחיות בשני ערים, שתי ערים שונות, ובכל זאת לשפור על משפחה, נכון? ולקבל טיפים לזוגיות מאושרת. תודה לכם, צופים יקרים שהייתם פה. אני מקווה שגם לכם היה לילה טוב מאוד. מיד אחרינו, ב-10:30, תהיה פה עדן הראל, ואנחנו נהיה פה מחר עם הרב רבינוביץ', עם תמיר בוסקילה ועם הרבה הפתעות. תהיו איתנו, כדאי לכם. לילה טוב מאוד לכולם.